שלום, אני שמחה להגיש לכם סדרה של שיעורים שבעצם נותנת כלים ומסבירה את התופעה של ה-ODD. תופעה שהרבה מאוד מוסדות חינוכיים, גם הורים וגם מטפלים, נשארים חסרי אונים ולא מוצאים כל כך כלים איך להתמודד עם התופעה הזו. זו תופעה התנהגותית קשה, לא פשוטה, אבל היא פתירה. ואני רוצה לספר קצת איך אני הגעתי בעצם להיכרות המעמיקה עם התופעה ועם הפתרון שלה. שמי יערה מלמד, אני מורה לטבע ויצירה. עבדתי כ10 שנים בבית ספר פתוח דמוקרטי ברחובות, שם הכרתי הרבה ילדים על מגוון של התנהגויות והתמודדויות. לאחר מכן עברנו לצפון, ואני עד היום עובדת כבר 8 שנים, גם במעיינות רבי חייא וגם בבית יעקב. כך שבעצם נתקלתי בכל השנים בילדי יסודי וחטיבה, במגוון של קשיים. וגם במגוון של טיפולים מקיפים. תמיד התחום של בריאות הנפש עניין אותי, ובמקביל לעבודתי עברתי השתלמויות שונות בתחומים האלה. קשב וריכוז, בעיות התנהגות, ובעיקר המון ניסיון ביצירת קשר אישי והכרת ילדים והמשפחות שלהם, וליווי תהליכים ארוכי שנים. כשנולד לי בני השני, בעצם נתקלתי בהתנגדות מאוד גדולה מצידו. הייתי די עבודה, וניסיתי להשתמש בכל הכלים שאני מכירה מההשתלמויות ומלימודים שלי, ושום דבר לא עזר. עד שנתקלתי בהגדרה של ODD, והגעתי לספר של חדוה נבון, שנקרא מכעס לאהבה. כמו כן, הכרתי את הדס השני, שהיא מנחת הורים, וגם מלמדת הנחיית הורים, ונתקלתי אצלה בעצם בגישה של הורות היקשרותית. ברגע שלתופעה היה שם והכרתי גישות שונות, התחילה להירקם בפניי הדרך לפתרון. היו לנו שנים קשות מאוד, שלא ידענו איך להתמודד. הגענו לפסיכיאטרים, קיבלנו תרופות שונות שבחרנו לא להשתמש בהן. חקרתי את הנושא והפכתי כל אבן, ובסוף השילוב של השיטות השונות, הגישות, וכל מה שלמדתי בדרכי, הוליד בעצם ראייה תלת-ממדית של הבעיה ושל האפשרויות לפתרון. אני שמחה להגיד שהיום, אחרי כמה שנים לא פשוטות, יש לי ילד שלחלוטין חזר לתפקוד שהוא רגיל ונורמטיבי, ילד שמשתף פעולה, ילד מאיר פנים, שהולך למסגרת, לומד, ובעצם אני יכולה לומר בוודאות שכשפועלים נכון, מזהים מה המקור של הבעיה ועובדים במסירות וברצינות, אפשר לצאת מ-ODD, אפשר לפרום את הפרעת ההתנגדות, ובניגוד לדעה הרווחת שהדבר הזה הוא מולד וקבוע, יש דרך לצאת מזה. אני רואה בזה שליחות עליונה, וגם אני סקרנית ושמחה מאוד לראות כמה שילדים גמישים וכמה שבגישה נכונה אפשר לסייע להם לצאת מההתנגדות, ולבחור בדרך תקשורת שנעימה, לייצר אמון מחודש. אז אני מאוד מקווה שהשיעורים יהיו לעזר, ואני אשמח לענות על כל שאלה וכל התייחסות למה שנלמד, האם זה עזר. כמו כן אני מלווה משפחות, וכל משפחה שתרצה ליווי מעבר לקורס הזה, אני אשמח להיות לעזר וליצור קשר. כל טוב.